איגרת י"ב, אנחנו לומדים על ענייני פסח, חשור לעילוי נשמת הרב שמריהו יוסף בן חיים פאשה מרים קנייבסקי, זכר צדיק לברכה, שהיום תהיה הלווייתו. אנחנו סיימנו את ענייני פורים, אנחנו מתחילים את ענייני פסח 30 יום לפני פסח, או להתחיל ללמוד על פסח, יש הרבה מה ללמוד. לא יודע אם נספיק, לא נספיק ללמוד הכל, אבל בעזרת השם מה שנספיק, להכין את עצמנו גם מבחינה רעיונית לפסח. אנחנו לומדים את אגרות קודש, את אגרות הסולם. אנחנו לומדים את זה מההוצאה של אור הסולם, את אגרת י"ב. יש פה עניינים נוספים על ענייני פסח, אבל אנחנו לומדים גם את ענייני פסח. בתוך הדברים הללו. וכותב כך באיגרת י"ב: לכבוד בני הישיבה דעיתור רבנים השם עליהם יחיו. תודות להשם שהשגתי מכם ג' מכתבים, הן אמת שלפי החשבון הייתי צריך להשיג מכם 4 מכתבים. עם כל זה מחויב אני להודות. ומצער אנוכי שלא השגתם עוד ידיעה ממני. כבר כתבתי לכם 3 מכתבים. ומכתבי הראשון כתבתי על ידי אדרסן, דרך ויין. זה כתובת דרך וינה. מפני שאמרו לי, אדרסן, כאילו, כתובת דרך וינה, דרך ויין. מפני שאמרו לי שלא ישהה יותר מ8 ימים. ועכשיו אחשוב שמכתב זה נאבד לגמרי. אבל על שני מכתבים האחרונים אתפלא מאוד. בשבוע שעבר השגתי טלגרמה מכם. ואף על פי שלא הייתי אז בביתי, הוטב לכם על ידי אבי מורי נרו יאיר שזה ודאי השגתי. אנחנו קוראים פה מכתב שכתב בעל הסולם, והמכתבים האלה הם עצמם תורה. אנחנו רואים פה שבעל הסולם קצת מבקר אותם כך שהוא כתב להם מכתבים, והם לא ענו לו. על מכתב הראשון מלא, יכולתי עוד לחשוב שאולי הוא יתעכב. אבל שני המכתבים האחרונים, אני מתפלא מאוד. שלא כתבתם חזרה. אתם רואים, פעם היה לוקח הרבה זמן עד שכותבים מכתב, היום שולחים מסרון. אם אחרי 3 דקות לא מקבלים מסרון חזרה, כבר דואגים שקרה משהו. אז היה צריך לחכות שבועות עד שמקבלים חזרה תשובה. ממשיך ואומר. ואצטער מאוד על איברים המדולדלים. שסיבות החיצוניות גברו עליהם מלהסתפח עמכם. ייתן השם שיחזקו ויוכלו להתחבר עמנו ויהיה השם עמהם. מי הם האיברים המדולדלים? זה תלמידים שהיו חלק מתלמידי בעל הסולם והתרופפו. מדוע התרופפו? כל אחד מסיבותיו שלו, הרבה מכיוון שהיו רדיפות והתנגדויות לבעל הסולם, גם מבית וגם מחוץ, שהתנגדו לדרך של בעל הסולם. אז היו הרבה שבאים ומדברים עליו לשון הרע, ואומרים שהמציא דרך חדשה, והיא לא דרך השם, ומה פתאום צריך ללמוד קבלה, צריך להיות אדם רגיל ופשוט, ולמה להם כל החוכמות האלה, וזה יכול לקלקל להם את השידוכים שלהם, וכן הלאה. אז הוא אומר, מצטערים על האיברים מדולדלים. למה איברים מדולדלים? כי אדם צריך להיות חזק. כשרוצה ללכת בדרך השם זה ברור, שכמעט תמיד, לא תמיד, אבל כמעט תמיד, תהיה איזושהי ביקורת על מי שרוצה ללכת כך בדרך השם. ואני מבין שאינכם עוסקים כל כך בייחודין דמוך וליבה, וליבה כחפצי. מה זה ייחודין דמוך וליבה?
ייחודין זה, הכוונה היא שהאדם יהיה מאוחד עם רצון השם, הן במחשבה והן בהרגשה, במוחה וליבה. עם כל זה, עשו כפי כוחכם, ותשועת השם כערף עין. והעיקר, שלפניכם עומד היום, הוא אחדות החברים. דבר גדול, שצריך לשים לב אליו. אומר להם, בעל הסולם, אני יודע, רק קשה הדברים. אבל יש דבר שהוא גדול מאוד, והוא אחדות החברים. והתאמצו בזה יותר ויותר. כי יש בה לשלם על כל החסרונות. במה מתבטאת אחדות החברים? אחדות החברים, הביטוי הגדול ביותר שלה, הוא שכל חבר רואה את חברו כגדול הדור. והם מאוחדים במידת השפעה, כי השפעה וחסד הם מחברים. ולא חד ושלום, ביקורת והאשמה והתרחקות, אלא דווקא שותפות במטרה, יש מטרה משותפת, צריך לראות איך כל אחד ואחד מהתלמידים, יש בו את הסגולה הגדולה, להצטרף ליחד הזה, למטרה המשותפת. ואיתה למדנו, תלמיד שגולה גולין את רבו, כתוב ככה, במסכת מכות, תלמיד שגלה, גלה רבו עמו. שם מדובר על תלמיד שגלה, שאם מישהו הורג נפש בשגגה, ובעיקר, אז הוא צריך לגלות, אז מגלין רבו עמו. אז תלמיד שגלה, הכוונה היא שהרג את נפשו שלו עצמו, בגלל שלא הולך בדרך השם, אז גם הוא רואה את רבו כקטן יותר. פירוש שהיה קשה לחזל. איך אפשר שישלטו כתרוגים בתורה בעבודה של התלמיד, שיגרשו אותו מלהסתפר בנחלת השם, אחר שהוא דבוק ברב אמיתי. אז הם אומרים, איך יכול להיות? הרי אם הבן אדם הזה, הוא דבוק ברב אמיתי, אז איך יכול להיות שפתאום אתה רואה שהוא ירד מהדרך, שהוא עושה דברים לא בסדר? ועל זה תרצו, כי בעת ירידת התלמיד, ידמה לו כמו הרב, גם הוא יורד, חס ושלום עמו. וכיוון שכן, הרי באמת כן. כלומר, שלא יוכל ליהנות מרבו, אלא כפום מה זה משאר בליבו. איך התלמיד נהנה מרבו? אם הוא רואה את רבו כקטן, אז הוא יכול ליהנות ולהתמך בו, לפי מה שהוא משאר בליבו. אם הוא משאר את רבו כקטן, אם הוא ירד, הוא מתחיל לשאר את רבו כקטן. ממילא הוא לא יכול לקבל ממנו איזושהי השגחה. כי הרי קטן מתבטל בפני גדול. ואם הבן אדם פתאום הייתה לו ירידה, אין לו כוח, מצוברח, אשתו צעקה עליו, יש לו בעיות בפרנסה. וזה גורם לו לרדת באמונתו, פתאום גם רבו נראה לו כקטן. ואז הוא כבר לא קטן שמתבטל בגדול, להפך, הוא רואה ברבו דבר לא טוב. מתחיל גם ביקורת, מתחיל האשמה. ואם כן, אין לו אלא רב שפול וירוד, בו במידה שמדד אותו. ועל כן גולין את רבו עמו ודי למביא. ולא פעם רואים תלמידים שמתחילים לדבר על רבם בצורה לא ראויה. ומדוע זה? מדוע תלמיד ידבר על רבו בצורה כזאת? זה נשמע לא הגיוני. הרי הוא כל כך העריץ את הרב הזה, ופתאום כך הוא מדבר אליו, אלא מדבר אגב האיברים המדולדלים האלה שעזבו את הדרך, ואומר, אלה תלמידים, שהיה להם קשה, נקודה כזו או אחרת, ופתאום באים ומדברים לשון הרע ושרה על רבם, למרות שכל מי שמסתכל מסביב אומר, הרי הרב הזה הוציא אותם מהשפטות, מתפיסות לא הגיוניות, מדברים שהם יודעים ואמרו לא פעם שהוא הציל אותם מהדברים הכי גרועים שהיה להם בחיים. ופתאום הם מאשימים אותו על דברים שכולם מסביב מבינים שלא היו ולא נבראו. איך קורה כזה דבר?
אנחנו רואים את זה באופן פשוט, בן אדם שפתאום קצת יותר עצבני, קצת יותר רעב, קצת יותר עייף, פתאום נפשו לא עובדת באופן רגיל. ולכן אדם צריך להיזהר מאוד ולעשות לעצמו סימנים ברורים, לא להגיע למצבים כאלה, ומדבר אגב אותם תלמידים שעזבו, שלהם קרה איברים מדולדלים. איך כל זה קשור לפסח? אז הוא ממשיך ומקשר את זה לפסח. כי הוא קושר את המאורעות שקרו עם ענייני פסח. אומר תחילת גלות מצרים, והשיעבוד מתחיל מהפסוק, ויקום מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. כך מתחיל השיעבוד. פירוש, שנתגלה שליטה חדשה במוחם של כל אחד ואחד. שליטה חדשה מקרוב. כי נפלו ממדרגתם הקדומה, מי זה יוסף? יוסף זה מידת הברית. פתאום לא הברית היא זו ששולטת, לא המחויבות, אלא דברים אחרים. וכמו שאמרנו קודם, תלמיד שגלה, גלה רבו עמו. וממילא, לא ידעו את יוסף, לא ידעו, הכוונה לא מחוברים עם התפיסה הזאת של הברית שנקראת יוסף. כלומר, שלא השיגו אותו, אלא כפי מה ששיערו בליבם. ולכן ציירו בליבם תמונת יוסף כמו הם עצמם. וממילא לא ידעו את יוסף. והתחיל השיעבוד. אז למה השתעבדו למצרים? כי התחילו לרדת, היה להם קשה, ובמקום לשמור על הברית, לשמור על יוסף, התחילו לשער בליבם שיוסף הוא לא כזה גדול. בסדר, היה גדול, לא שלא היה, אבל לא כזה גדול. זה מתחיל בזה שאומר, זה לא דבר לא טוב הדרך הזאת, היא דרך טובה, היא רק לא בשבילי, זה לא מתאים לי כרגע. אחר כך ממשיכים, לא מתאים לי, ואני לא יודע אם בכלל מתאים למישהו בעולם כרגע. וגם הרב הזה הוא טוב, הוא לא לא טוב, אבל הוא לא בדיוק, הוא לא רך מספיק. ולאט לאט מתחילים לדבר לשון הרע ופותחים פרץ של תירוצים. והם אומרים לעצמם, הרי יוסף, אם הוא קטן בעיניהם, איך יגן עליהם? ובאמת, אם לא כן, ודאי, היה הצדיק מגן עליהם ולא היה מצויר להם כלל מבחינת גלות ושעבוד. לא שלא היו בגלות, לא היה מצויר להם, אלא מה היו רואים? היו רואים שזה דווקא לטובתם. שכאשר אדם עוזב את הצדיק, וכל אור יכול לקבל מהצדיק, אז עוזב את הצדיק כי לא נוח לו. כי לא נוח לו, כי הוא צריך להתגבר על כל מיני עניינים פרטיים שלו. וכשהוא משער בליבו, שהשערים של ליבו אינם פתוחים לקדושה, אז הוא לא יכול לקבל מרבו את הדרך. גם אם רבו אומר לו מהי הדרך, הוא כבר לא שומע. וזה היה השיעבוד במצרים. שגם קם דור שלא ידע את יוסף, לא היה מחובר לברית הזאת, לצדיק שנקרא יוסף. קצת דומה לאחיו, שלא רצו לקבל אותו כמנהיג, לא רצו לקבל את הברית כדבר מוביל. למה? כי נסו מזה. הוא אמר, את אחי אנוכי מחפש. אני מחפש את האחווה, אומר להם. הברית היא שתהיה אחווה. הם הלכו, נסו מזה. ומפורש יעבותם בחומר ובלבנים. כמו שכתוב בשמות, וימררו את חיים בעבודה קשה, בחומר ובלבנים, ובכל עבודה בשדה. חומר הוא סוד אבון החמור שדנים בזה על המחשבה. הוא בלבנים, הוא סוד התשובה. שזכו לרחמים עליונים והשיגו לשעתם אור עליון מאמונת האבות הקדושים ונתלבנו מאבונותיהם. אלא שלא היה לתמידות. והיו מתגלגלים ובאים מחמת זה בכל עבודה בשדה. דהיינו. המשך עבודה קשה הנוגע בכל שאר המצוות, כמו שאמרו ז"ל. בינונים זה וזה שופטן. מה קרה להם?
הם היו במצב שמצד אחד נהיו להם מחשבות לא טובות, בדרך לא טובה. ובמקום להביא עצמם למקום יותר אמיתי, אז גם המחשבה שלהם מתקלקלה כבר ולא רוצים ללכת בדרך. ומצד שני גם כן הולכים בדרך, ממשיכים לעשות מצוות, אבל לא עם הכוונה הראויה. אז הם מתגלגלים בין לבין. מצד אחד משיגים לשעתם אור עליון מהקדושה, אבל לא ממש הולכים בדרך הזאת, כי זה מחזיק להם רק לשעתם. ואז שוב חוזרים לחטא, ושוב חוזרים, עושים מצוות, ממשיכים, אבל הכוונה היא כבר במקום אחר לגמרי. ולכן נקראת קליפה זו פרעו, אותיות פרעה. פירושו, מבחינת מלכות שבמוחין, נקרא פה. כשלמדנו שהראש מחולק לגלגל את העיניים, אוזן, חותם, פה. ופה זה נקרא כנגד המלכות, שסודו של הפה הוא בחינת הכרעה והסכמה. הסכמה על מה? על המחשבה שנותנת מקום לאמונה. יש לבן אדם איזושהי אמונה באיזושהי אידאה, והמחשבה היא זו שצריכה להוציא מהכוח אל הפועל את אותה מחשבה. שלא יחל דברו וכל היוצא מפי ויעשה. וזה צריך להיות הדרך של האדם. שאם אדם הוא אדם נאמן, אז כל מה שהפה שלו מוציא, זה בחינה שהוא מוציא מהכוח אל הפועל, את המחשבה שתומכת באמונה. אם כך, הפה צריך להראות את המחשבה והאמונה, ואת זה צריך לעשות. לא יחל דברו, לא יעשה את דבריו חולין. אבל לא כך קרה בגלות מצרים. בגלות מצרים הייתה שליטה לפה רע, זה נקרא פרעו, פה רע. אומרים ולא עושים. מחללים את דבריהם. ולכן אף על גב שזכו לאיזו הערה עליונה מתת ראשונות, אמנם לא יכול להיות נבלע בגוף, כי צריך לעבור דרך הפה. אבל הפה הוא פה רע. הוא לא יודע להוציא מהכוח אל הפועל את הראוי. לא יודע לעבד נכון את הדברים. מפני שפה רע הוא לעומת פה דקדושה. דהיינו, העורף. שפרעו הוא קליפת העורף, כמו שכתוב בשער הכוונות, בדרוש א', שמצרים זה בחינת גרון ופרעו בחינת העורף. זה הקליפה שעומדת בעורף. היינו, שלא נותן את ה... לא מאפשר את היגיעה, והופך אתם לקשי עורף, לעיקשות בדרך של תומה. היה מפסיק השפע היורד מן הראש, ויונק ומוצץ כל השפע שהתחיל לרד בשביל ישראל. וזה סוד שלא היה שום עבד שיכול לברוח ממצרים, שפרעו עשה כישוף. למדנו מהו כישוף? שפרעו בכוח רצונו הגדול כבש את רצונם של כל מי שנספח בחלקו וגרם להם לרצות דברים אחרים. שרצון קטן מתבטל ברצון גדול. ובזה מובן הפסוק, ואני ידעתי כי לא ייתן אתכם מלך מצרים להלך ולא ביד חזקה. פירוש, שהשם יתברך הודיע על ידי משה עבדו
ששום יד חזקה, שום טנקים, שום מטוסים, שום אמצעים חיצוניים לא יעזרו ולא יועילו על הקליפה הרעה הזו. למה? כי היא לא נכנעת. היא לא נכנעת לשום דבר טכני, חיצוני, גשמי. היא רואה את עצמה למעלה מכל הכוחות האלו. היא נכנעת רק מפני השם יתברך בכבודו ובעצמו. שזה סוד שאומר להם השם, אני ולא אחר. אני ולא שליח. מה הכוונה אני ולא שליח? כך אמר להם ביציאת מצרים. אמר להם, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, והכיתי קול בכור. מי? אני השם, אומר להם. ומפרש שם רש"י, אני בעצמי ולא על ידי שליח. מה זאת אומרת אני עצמי? אומר להם, אני ולא שליח, הכוונה שרק תפיסת הבורא היא זו שיכולה להוציא ממצרים. דיינו, תפיסת הבורא מחוץ לבריאה. הוא כוח של אמונה. ורק זו האמונה יכולה להתגבר על פרעו. ולא שום כוח של התגברות הגוף. כי יש מחשבה, אולי אני אעשה תרגיל כזה, אולי תרגיל אחר, אולי אני אלמד יותר, אולי אני אלך לסדנה כזו, סדנה אחרת, שום דבר לא יעזור. לצאת ממצרים, אתה יכול לבוא רק על ידי תפיסת בורא, שהוא מעבר לטבע. אם אתה מאמין בזה שיש משהו מעבר למקרה, אם אין לך את האמונה הזאת שיש משהו מעבר למקרה, שהבורא פועל מעבר למקרה, מעבר לכל המקרים כולם, זה לא בתוך המקרים. אם לא זה, אתה לא יכול להתגבר על פה. אז מה הייתה הבשורה והשליחות של משה רבנו? את זה נראה בהמשך, נקרא בשיעור הבא, בעזרת השם, את המשך האיגרת. זאת כאן היום, תודה רבה.